אז ככה, לגבי אם ג'ודו זה קשה, אז בעיניי ג'ודו זה ענף ספורט מאוד מאוד קשה, כיוון שהוא מערב בתוכו הרבה מאוד היבטים פיזיים, הרבה מאוד היבטים מנטליים, גם עניינים של כוח, מהירות, ציבולת, גם דברים מנטליים, של חוסן מנטלי, של שזה מקצוע הקרב, אז הרבה פעמים הדינמיקה עם היריב, מאוד מאוד משפיעה, אתה יכול לנצח מישהו יותר חזק ממך, אתה יכול גם להפסיד למישהו יותר חלש ממך. זה מאוד טריקי, ובעיניי זה מאתגר מאוד, וג'ודו מאוד מאוד קשה. לגבי ההכנה לאליפות עולם, אני התחלתי עם איזושהי פציעה בברך, אני התחלתי בהכנה בשלב קצת יותר מאוחר, ולא עשיתי כל המחנות אימונים, אבל למדתי כאן בארץ, ומרגיש מצוין לקראת התחרות. שמבחינה מנטלית אני מגיע מאוד מוכר, ופיזית אולי הייתי בא פחות, אבל אני הולך לפצות על זה. טוב, לגבי המתחרים שלי, כל ספורטאי זה יכול להיות כבר קשה מאוד, אין אלה מישהו ספציפי שאני מתכונן אליו. באופן כללי, כולל אסטרטגיית קרב, כמו ספורטאי ימני או שמאלי, אבל אין אלה משהו ספציפי, הוא לא מתחרים בקבוצתי השנה. אבל מניח שאולי באליפות העולם הבאה ובאולימפיאדה אנחנו כן נתחרה קבוצתית. עם התרגיל האהוב עליי הוא מאוד יסודי. הג'ודוגי המועדף עליי הוא הג'ודוגי הלבן. בדרך כלל מי שבלבן הוא מדורג, אז זה מסמן איזושהי עדיפות. אז ככה, יש משהו שאני מאוד חשוב לי למסור לעולם הג'ודו ובאופן כללי לקהל. בשנים האחרונות יש לנו הרבה עירובים של פוליטיקה עם ספורט. בעד מאוד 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 שהפוליטיקה תהיה בנפרד לספורט. אנחנו נתחרה מול כל ספורטאי מכל מדינה. כנ"ל לגבי שאר המדינות, איפה שיש קצת מלחמות ואינטריגות בין העמים, שזה לא יגיע לספורט, ומאוד מאוד חשוב להשאיר את הפוליטיקה בחוץ, והספורט שהוא יישאר טהור.